כולם שומעים שהכל בסדר. מצוין, יופי חברים. אז ככה אני אספר לכם קצת על עצמי. קוראים לי ברק, 9 חודשים בקיירוס, דרגת אקזקטיב שקיבלתי לא מזמן. אז קודם כל ברוכים הבאים לחברה, ברוכים הבאים לעסק המדהים. מה שאני אעשה היום, אני אעביר לכם מצגת, בעצם זה מצגת בלייב. לאחר המצגת אני אתן לכם זמן לשאול שאלות, כל שאלה שבעצם אתם מעוניינים לדעת על חברת קיירוס, כל מה שמעניין אתכם, כל מה שאתם בעצם אולי שמעתם על החברה ולא קיבלתם תשובות, אז לזה בדיוק מיועדת המצגת, לענות לכם על כל השאלות, להסיר את כל הספקות. אני יכול להגיד לכם שזה העסק הכי מדהים שקרה לי בחיים. אז בואו נתחיל חברים. אוקיי. אנחנו מדברים על חברה שנקראת קיירוס פלנט. עכשיו, בעצם המטרה של החברה, מטרת הפרויקט של קיירוס, היא בניית מערכת הפצה ממוחשבת גלובלית. זאת אומרת, הקמה של הטכנולוגיה של הענן של קיירוס בצורה מבוזרת, היא תספק פתרונות אחסון, לא רק פתרונות אחסון, גם פתרונות של עיבוד נתונים, שבעצם זה כוח אדיר, כי זה בעצם רשת של מחשבים שמחוברים יחדיו, וזה נותן בעצם המון כוח, המון משאבים לחברה, בעצם משאבים כמעט בלתי מוגבלים, לעומת דברים אחרים שאני אגע בהם עוד מעט, למשל על ההבדל בין זה לבין חוות שרתים למיניהם. מה שקיירוס עושה בעצם מבחינה טכנולוגית, קיירוס מציגה מודל עסקי חדש, ובעצם שיתוף פעולה עם ההמונים. על ידי זה שהם בעצם מזכירים שטחים מרובים ברחבי העולם, הם בעצם יוצרים רשת אחידה, יוצרים ענן בעצם ענק שמקשר ומחבר את כל הנתונים יחדיו, וזה בעצם יוצר מגבלה כמעט אינסופית של גודל אחסון, שבעצם אם מישהו מכיר, מישהו שמע פעם על החמור הזה שנקרא אמיול, או כל מיני תוכנות של קיוטורנטים, אז זה די מזכיר, אמנם הם שכללו את זה פי 1000. כל השיתוף קבצים שאנשים בעצם בבתים שלהם יכולים להוריד איזשהו תוכנה, ולהוריד למשל סרט, שזה בעצם מתחבר למחשבים שנמצאים בעולם, ובעצם התוכנה לוקחת חלקיקים מאותו סרטון ומחברת אותו בסופו של דבר למידע אחיד. אז כמו שאותם תוכנות של קיוטורנטים עושות, ככה עובד גם הרעיון של קיירוס, רק הרבה יותר משוכלל. זה בעצם עובר סוג של הצפנה, זה עובר סוג של ביזור לחלקיקים מאוד קטנים, המערכת הזאת היא הרבה יותר משוכללת. בעצם מה שחברת קיירוס עושים, הם עלו על איזשהו רעיון גאוני, הם בעצם משתמשים בתשתית האינטרנט, על מנת, בעצם, הם לא ממציאים את הגלגל, הם בעצם משתמשים בתשתית קיימת, במקום לבוא עכשיו ולקחת מה שנקרא שטחים גדולים. אני יכול לתת לכם דוגמה שהגודל היום שיש בעולם מבחינת מידע כבר מגיע בערך ל-24 פנטאבייט. מה שזה אומר, אם הם היו רוצים להגיע לכזה גודל שלה, הם היו צריכים בערך 3-4 אצטדיוני כדורגל עמוסים במחשבים, בשרתים בעצם, שזה עניין שהיה לוקח להם רק ההקמה של הדבר הזה בערך 2, שלא לדבר על מה עם חברות שמירה שישמרו על המקום, מה עם עניין של תחזוקה, מה עם עניין של מיזוג אוויר, מה עם עניין של תשלום רישיונות למייקרוסופט, וכן הלאה וכן הלאה. זה בעצם היה מסתכם, הם עשו חשבון שאם הם היו צריכים לעשות את כל הדבר הזה, זה היה עולה להם בערך $110 מיליון, עם זמן הקמה של 2, וזה בעצם גם היה מחטיא
את המטרה. אז קודם כל, שנייה אחת, אני רק אענה לכם, המצגת הזאת היא מוקלטת, ומי שירצה אחר כך יוכל להפיץ אותה. אוקיי, אני אענה על שאלות בסוף המצגת, אני לא רוצה כרגע לקטוע את הרצף של הקו מחשבה שלי, ולכן ברגע שאני אסיים את המצגת, אני אענה לכם על כל השאלות, כולל ה-AGC. אז בואו נמשיך. מה שחברת קיירוס בעצם התחלתי להגיד שהיא בעצם עושה כרגע, אז היא אמרנו חוסכת את כל הבנייה של חוות שרתים, על ידי זה בעצם שכל אחד מאיתנו בעצם, ופה נהיה הנושא של תחילת שיתוף הפעולה, יכול להקצות שטח מתוך הדיסק. אז איך זה עובד? בעצם חברה מזמינה כל אדם שחפץ להזכיר את השטח הפנוי שלו במחשב, להיכנס לחוזה שכירות. עלינו חלה האחריות שהמחשבים יעבדו 10 שעות, לא חייב להיות ברצף, אבל חייב להיות 10 שעות מתוך יממה, מתוך 24 שעות, כאשר מ-12 בלילה התחלה של יום. אנחנו בעצם, על ידי זה שאנחנו מתקינים את אותה תוכנה של קיירוס, אותה תוכנה בעצם מודדת את הזמן, לוקחת את אותו שטח מתוך הדיסק שלנו, מצפינה שם את הנתונים, בעצם מעלימה את השטח הזה, אין לנו גישה, יש הפרדה מוחלטת בין החלק שאנחנו מספקים לקיירוס לבין הפעולות השוטפות שלנו במחשב, אין לנו שום יכולת להיכנס למידע של קיירוס, ולהם גם אין שום רצון, אין שום יכולת להיכנס למידע שלנו, יש הפרדה מוחלטת. מה שנדרש עוד, אז אמרנו, אחריות שלנו להפעיל את המוצר, הפקדת הביטחון הראשונית נדרשת על מנת להגדיר את המזכיר כמשאב, להופכו לחלק מרשת הענן המבוזרת של קיירוס, וזה בעצם דמי ההתחייבות של המזכיר מול חברת קיירוס. אני אפרט על זה טיפה על הנקודה הזאת. מה שקיירוס בעצם אומרים, הם אומרים דבר מאוד פשוט, אנחנו סומכים עליכם, אבל אנחנו בעצם רוצים איזשהו סוג של פיקדון. הפיקדון הזה נועד בעצם להבטיח ולבטח את חברת קיירוס, שאנחנו נדאג להפעיל את המחשב מדי יום. זאת אומרת, מה שקיירוס עושים, אם אנחנו ניקח לדוגמה את החבילה הגדולה של פלטינום שעולה $2,777, אני לא קורא לזה כל כך עולה, זה מין פיקדון שאנחנו נותנים אותו, שהחברה מחזירה לנו את הפיקדון הזה חלקי 365 ימים, שזה בעצם בשנה, ואם אנחנו נהיה ילדים טובים, אנשים טובים, ונדאג להפעיל את המחשב כל יום, אנחנו בעצם נקבל את החזר הפיקדון. ההחזר פיקדון יהיה $8, אני מעגל את זה, זה יוצא 7.06, אני אעגל את זה לצורך הסיפור שלי, אז $8 ליום, החזר פיקדון, פלוס $11 שכר, שזה יוצא $19, כאשר אם אנחנו לא נדליק את המחשב בכלל, לא נקבל לא פיקדון ולא שכר. אם אנחנו נפעיל את המחשב רק חצי מהזמן, לדוגמה 5 שעות, אנחנו נקבל חצי מהפיקדון וחצי מהשכר. ולכן זה בעצם הגרנטי שלנו מול קיירוס, שאנחנו בעצם נדאג להפעיל את המחשב בדיוק כמו שאני יכול לתת לכם את הדוגמה של העגלת קניות בסופר, שמי שהולך לסופר רוצה לעשות קניות, הוא נדרש לשים מטבע של 5 שקלים בעגלה. מי ששם 5 שקלים בעגלה בסוף הקניות, שילך לרכב, יחזיר את העגלה למקום, כי הוא ירצה את הפיקדון הכספי שלו. ומי שלא ישים, אז אתם יודעים איפה יזרוק את העגלה, קילומטר מהסופר ולא יעניין אותו. גם פה, מי שלא ישלם פיקדון לא יעניין אותו אם המחשב יעבוד או לא יעבוד בצורה סדירה, ולכן מבחינת קיירוס, שיש להם כבר 200,000 משתמשים בעולם, הם לא יכולים לקחת את הסיכון שהמחשבים לא יעבדו בצורה סדירה, כי זה בעצם התשתית שדרכה הם בעצם נותנים שירות ללקוחות הגדולים שלה. בואו נמשיך. פה אני נוגע ככה במהרה במה שדיברתי איתכם הרגע. יש פה בעצם טבלה שמראה, היא מחולקת בעצם לשתיים. זאת היא טבלה שמראה את הפיקדון שנתנו. אנחנו לדוגמה נלך על החבילה הגדולה של ה-320 ג'יגה, שזה החבילה שעולה $2,777. אם אנחנו נחלק אותה ב-365 ימים, אנחנו נקבל
כל יום החזר פיקדון של $7.06, שזה החזר חודשי של $231. ואנחנו ממשיכים, זאת היא בעצם טבלת השכר שלנו. אם אנחנו עוד פעם נלך על החבילה הגדולה, אנחנו נראה שחוץ מה$7.06 אנחנו נקבל גם $11.41, שזה בעצם השכר. עכשיו, כמובן ש-11 פלוס ה-7 נותן לנו את $19. הרווח הנקי שאנחנו נקבל, בהנחה שעכשיו לא צירפנו אף בן אדם, אפילו שנה שלמה, אפילו בכלל, לא צירפנו, אנחנו בסוף השנה נקבל רווח נקי של $4,165, שזה יוצא בערך 16,500 שקל. חברים, אני רוצה שתבינו דבר מסוים. גם בבנק, כשאנחנו שמים פיקדון של 10,000 שקל, זה נקרא פיקדון, כי אנחנו בעצם סוגרים את הכסף לשנה. עכשיו, אנחנו לא יכולים לגעת בכסף הזה שנה, ובסוף השנה אנחנו יוצאים עם רווח של 0.5%, אולי יצא לנו 20 או 30 שקלים. עכשיו, בואו נעשה רגע השוואה בין הבנק לבין קיירוס. אם אנחנו ניקח 10,000 שקלים, נשים אותם בקיירוס, אנחנו נצטרך להפעיל איזושהי תוכנה שמודדת לנו זמן ולוקחת לנו שטח, ובסך הכל לשים לב שהיא עובדת, ואנחנו נקבל רווח נקי של 150%. זאת אומרת שבסוף השנה, במקום אותם 20-30 שקלים שנקבל מהבנק, אנחנו נקבל רווח של 15,000 שקל. אז תעשו את ההשוואה, 15,000 מול 30 שקל, ותחליטו אתם מה עדיף. אני בחרתי בקיירוס בלי שום ספק בכלל, זאת השקעה מצוינת, וזה, חוץ מזה שזה השקעה, זה רעיון מצוין. כל השיטה הזאת של הביזור ולצרף אנשים למערכת הזאת, זה רעיון גאוני, ולכן זה מה שעושה את העסק הזה בעצם לכל כך משתלם. עכשיו, בנוסף לזה, עוד פעם, אם אני חוזר רגע לבנק מול קיירוס, ההשקעה חוזרת אלינו, או ערך ששווה להשקעה ששמנו חוזר אלינו תוך פרק זמן של 4.8 חודש, בעצם תוך 5 חודשים כבר אנחנו יכולים לממש את זה, וזה בעצם ההשקעה המלאה שחוזרת לנו, כפי ששמנו, אם שמנו 10,000, אנחנו נקבל את ה10,000 שקל האלה חזרה אלינו לכיס, ונמשיך להרוויח עד סוף השנה. כמובן שאם אנחנו נצרף אפילו מעט אנשים, אפילו 3 אנשים, אנחנו כבר יכולים להגיע בסוף השנה להרבה יותר מ-150%, זה כבר יסתכם באלפי אחוזים, וזה אני מבטיח לכם. עכשיו, יש תנאים כלליים בחוזה. קיירוס לא תקבל כל אחד לעבוד בשירותיה, זאת אומרת, מישהו לא יעמוד בתנאים שקיירוס מאפשרים לעמוד, זה לא תנאים קשים מדי, אבל בואו נאמר, צריך להיות אנשים ישרים ואנשים טובים. קיירוס לא רוצה את האנשים הרעים אצלה, קיירוס לא רוצה ארגוני טרור שיהיו אצלה. קיירוס פתוחה לכולם, אבל בגלל שהיא פתוחה לכולם, היא נוקטת במשנה זהירות. קובי, אני עוד מעט יענה על כל השאלות, ברגע שאני אסיים את המצגת, אני אעבור על השאלות ואני אענה עליהן אחד אחד. עוד טיפה סבלנות. לכן, בעצם כל מזכיר מחויב לעבור תהליך של אימות של הזהות שלו. זאת אומרת, זה יכול להיות צילום רישיון נהיגה, זה יכול להיות תמונת פספורט בתוקף, שכל הפרטים יהיו רשומים, מדויק. אין שום סיבה שאם אתם תעשו הכל בצורה מדויקת, וגם אם אתם תחליטו להצטרף, הלידר שלכם, בעצם זה שצירף אתכם, יוביל אתכם בכל התהליך. יש פה בעצם שיתוף פעולה מאוד מאוד חזק בין כולנו בכל הנושא הזה של ואהבת לרעך כמוך. כל אחד אצלי, לפחות גם ברשת שלי ובכלל בכל הרשתות עוזר, כל אחד עוזר לשני, וזה מה שעושה את העסק הזה לעסק מצוין. מה שאתם מתחייבים לעשות זה לספק גישה יומית לשטח המושכר לפחות 10 שעות ביום. במידה ויש תקלות, במידה ואין אינטרנט, במידה והמחשב יתקלקל, לדאוג לסדר את זה כמה שיותר מוקדם. אני עוד פעם חוזר, 10 שעות זה לא סתם. במידה ומתקלקל המחשב, אמרנו 10 שעות מתוך יממה, יש לכם מספיק זמן לסדר את המחשב, להחזיר אותו לתקינות מלאה,
ולהמשיך להריץ עליו את התוכנה, על מנת שלא תאבדו את השכר היומי שלכם. כל מזכיר בהתאם לחוק ביטול עסקה, שזה חוק של 14 יום, יכול בעצם לבטל את העסקה אם הוא לא מרוצה ממשהו, אם הוא מחליט פתאום שלא מתאים לו להרוויח 150% ומתאים לו 0.5% והוא רוצה לבטל, זכותו. תוך 14 יום הוא יכול לבטל, מעבר לזה אין אפשרות לבטל את העסקה, זה למשך שנה, ואם הוא לא יפעיל את המחשב אז הוא פשוט לא יקבל את השכר היומי שלו, וחבל. אז דיברנו מקודם ככה בקצרה, דיברנו על אופטימיזציית משאבים משותפת. החברה מתעלת את המשאבים שלהם, אתם מתעלים את ההוצאות שלכם. החברה מתעלת בעזרתכם את ההוצאות התחזוקה של רשת המחשבים הגלובלית על ידי השכרת משאבי המחשב שלכם, ואתם מתעלים את עלויות האינטרנט והחשמל הנוספים שיש לכם בעזרת השכירות. גם ככה לאנשים יש בבית מחשב, גם ככה אנשים משתמשים באינטרנט. זאת אומרת, מה אכפת לכם כבר שאם המחשב עובד, אז שיעשה גם כמה ג'ובות על הדרך. ואתם לא, זה שאתם תשלמו חשמל על המחשב, אתם לא תשלמו יותר חשמל אם אתם תפעילו את התוכנה של קיירוס. ולא רק שאתם לא תפסידו, אתם גם תרוויחו, אתם מרוויחים פה רווח מטורף שמתחיל ב-150% ונגמר באלפי אחוזים, ולכן זה מה שעושה את העסק הזה לעסק מדהים. עכשיו בוא נשאל למה זה משתלם לחברת קיירוס. אז אמרנו שבגישה הקלאסית ליצירת משאבי אחסון בכמויות גדולות של מידע ופעולות במחשוב, הם צריכים השקעה, מה שדיברתי על זה בהתחלה, השקעות מאוד גדולות בציוד, בהשכרת מבנים, עם עלויות תחזוקה מתמשכות, עם רישיונות לחברות ספקיות אינטרנט, עם תשלומים למייקרוסופט על המערכות הפעלה. 1001 דברים, אם תחשבו על זה שהחברה הייתה צריכה עכשיו לפרסם את זה נגיד, אם היינו צריכים להוציא פרסום ב-55 מדינות, וזה, נגיד שהם היו עושים פרסום, בואו תצטרפו לחברת קיירוס, יופי, אוקיי. הרבה מאוד אנשים היו מצטרפים, מי היה מלווה אותם, מי היה מתקין להם את התוכנה, מי היה מדריך אותם איך עושים הזמנה של, הנה מישהו דיבר פה על AGC, מי היה מדריך אותם איך בכלל להפעיל את המערכות האלה של ה-AGC. מי בכלל היה עוזר להם באופן שאנחנו צריכים, כמו שאנחנו עושים ברשת שלנו, שעוזרים אחד לשני, זה מאוד חשוב, ויש לפעמים תהליכים של עדכוני תוכנה, צריך להסיר תוכנה, צריך להתקין תוכנה. אני יכול להגיד לכם שיש אנשים שלא מתמצאים בכלל במחשב, הם חייבים ליווי צמוד. אז תארו לכם שעכשיו החברה הייתה צריכה גם להקים 55 מרכזי הדרכה, ב-55 מדינות, ב-55 שפות שונות, שזה עלות של מיליוני דולרים נוספים. בעצם את כל הכסף הזה שקיירוס חוסכת, הם בעצם יכולים לתגמל אותנו, וככה החברה עובדת. החברה אומרת, במקום שאנחנו נשים את הכסף הזה במקומות אחרים, אנחנו נתגמל אתכם, את השותפים שלנו בעסק המדהים הזה, וניתן לכם להרוויח. ערב טוב גלעד, אהלן. גלעד, המצגת הזאת היא מוקלטת, אז מי שיפספס, אני אשלח לכם אותה ותוכלו להציג אותה למי שתרצו. אוקיי. אז אמרנו, יש פה מצב של ווין ווין, גם אנחנו מרוויחים, גם החברה מרוויחה, וכולנו מרוצים. אז בנוסף לזה אנחנו מקבלים את התמלוגים על הפעלת המחשב, אנחנו מקבלים ייעוץ על ההוצאות הנוכחיות שיש לנו, גם ככה דיברתי על חשמל, אינטרנט, פחת מחשב, והם משלמים לנו על הזמן שלנו. בעצם השיתוף פעולה הזה, דיברנו על מצב של ווין ווין, שהוא טוב לשני הצדדים, גם לנו וגם להם. החברה לא רק משלמת על השכרת המחשב שלנו, גם מכסה את ההוצאות של אינטרנט, חשמל ותיקון. עכשיו אני בעצם מגיע איתכם לדובדבן. עד עכשיו היינו עם הגלידה, אכלנו, נהנינו. עכשיו מגיע הדובדבן בכל הסיפור הזה. הדובדבן זה מי שירצה להיות קצת פעיל בעסק הזה. ואני יכול להגיד לכם על עצמי,
שאני החלטתי להיות קצת פעיל, כי רציתי עוד תוספת הכנסה של 1,000 שקל בחודש, וזה הגיע להרבה יותר. זה הגיע לאלפי דולרים, אני לא אגיד לכם את הסכום המדויק, אבל זה הגיע למספר גדול מאוד, שאם אני אגיד לכם אותו, אתם פשוט תהיו בהלם, אתם לא תאמינו לי ותסגרו את ההרצאה הזאת ותלכו. אתם תגידו לא יכול להיות. אז אני לא אדבר על זה, אבל מרוויחים המון כסף, ואני יכול להגיד לכם שברגע שראיתי שהעסק הזה עובד, קיירוס אגב משלמים לכם בלי שום תנאים, אתם לא חייבים לצרף אף אחד, זה לא פירמידה, זה לא פונזי, כי אתם לא חייבים לצרף אף אחד. קיירוס נותנת לכם הזדמנות להיות מפרסמים. אם אתם תפרסמו את העסק שלכם כמו שצריך, אתם תקבלו תגמול שהוא חד פעמי. חד פעמי תקבלו אם אתם סיפרתם את זה לחבר שלכם, והחבר שלכם החליט שמשהו שמע ממכם, הוא פשוט שמע ממכם את הפרסומת הכי טובה, למה כדאי לו להצטרף. אם הוא מצטרף, החברה נותנת לכם תגמול חד פעמי של 15%. אם אנחנו ניקח 15% מ-2,777 דולר, זה יוצא 416 דולר. חברים, ביום אחד אתם עושים כמעט 2,000 שקל ביום אחד, על צירוף אחד. עכשיו, בואו נמשיך. אם זה שאתם צירפתם הבין את מה שהסברתם לו, מה שנקרא ישן על זה, למד את זה, אכל את זה, אז הוא גם ירצה לצרף, ושהוא יצרף, קיירוס לא שכחה אתכם, אתם תקבלו עוד 10%. זאת אומרת, תחשבו שהוא צירף גם פלטינום, אתם תקבלו 277 דולר, בלי שאתם צירפתם ובלי שאתם עשיתם כלום. עכשיו, יש אנשים שבשלב הזה יגידו, וואו, לא יכול להיות, זה פירמידה, אני בורח, אני סוגר את העסק הזה, לא מתאים לי. אז אני מזכיר לכם, אתם לא חייבים לצרף בשביל להרוויח, קיירוס תשלם לכם מהיום הראשון, אבל מספיק שסיפרתם, אתם לא צריכים להיות אנשי מכירות ואנשים יצטרפו, אתם כבר מגדילים את ההכנסה שלכם, תרצו או לא תרצו. אם לא תרצו את ההכנסה, תעבירו אותה אליי, אני אשמח לקבל. אוקיי, בואו נדבר קצת על הדרגות. חבר'ה, רק אני עושה שני הפסקה, תגידו לי אם אתם שומעים אותי, אם אתם נהנים, תרשמו את הספרה 10, יהיה לי ככה מוטיבציה ונמשיך בשיא הכוח. מעולה. יופי. אז אני שמח שהמערכת עובדת כמו שצריך, וממשיכים. מעולה אילן, אהלן אילן. יופי. אז הדרגה הראשונה, ברגע שאנחנו נצרף 3 אנשים, זה בעצם נותן לנו את דרגת האסיסטנט. דרגת האסיסטנט, מה שהיא מקנה לנו לנצח, כל זמן שאנחנו בקיירוס, אחוזים על עומק. עכשיו בינינו, מה הבעיה לצרף 3 אנשים? סיפרנו למשפחה, סיפרנו לחברים, לשכנים, כבר יש לנו 3 אנשים בלי שהתאמצנו. ברגע שיש לנו 3 אנשים, אנחנו כבר מקבלים מהחברה דרגת אסיסטנט, שזה בעצם נותן לנו אחוזים על עומק. 3% על עומק ברגע שהצטרפו אנשים. ברגע שכל אחד מה3 יצרף גם הוא 3 אנשים, אנחנו כבר נקראים מנג'ר. חבר'ה, אני רק רוצה להזכיר לכם, דרגת אסיסטנט, מה שדיברתי מקודם, זאת אומרת, רק 3 האלה שאנחנו נצרף, השכר הממוצע אחרי חודש וחצי בערך, וזה בהסתכלות על מה שקורה בכל הרשתות, בכל העצים, עם ניסיון של חודשים, אפילו של שנים, השכר הממוצע עומד על 750, וזה לא שקלים רבותיי, דולר. תראו לי עוד עסק בעולם שאתם תצרפו 3 אנשים ותקבלו שכר ממוצע של 750 דולר. רבותיי, זה עסק מדהים. עכשיו אני חוזר שנייה על מה יקרה אם תצרפו גם את האנשים האלה.
ברגע שהשלושה יצרפו כל אחד מהם 3, פה כבר השכר מגיע $1,100 בערך בממוצע, וזה כבר בדרגת מנג'ר. פה אני מראה לכם את ההכנסה ממערך עד העומק שנע בין 3% ל-30%. אז אסיסטנט זה 3%, מנג'ר 5%, סניור מנג'ר 7%, מאסטר זה 10%, מאסטר זה בעצם שיש לכם 3 מנג'רים, יש אנשים שמגיעים. שנייה אחת שרון, אני תכף אענה לך על השאלה, אני אסיים את המצגת, לא נשאר עוד הרבה, עוד 3 עמודים בערך, ואז אני אהיה פתוח ואני אענה לכם על כל השאלות. אני לא אתחמק משום שאלה. אז חברים, זה המודל העסקי של המאה ה-21. אני יכול להגיד לכם שאני עובד כבר בערך 12 שנה בבנק לאומי, ואין מה לעשות, העסק גדל, העסק מתפתח. מה שפעם היה נדרש על כל דבר לבוא, לתקן בבנק, אם זה מדפסות, אם זה מחשבים, אם זה זה. גם הבנק היום עצמו עובר לכל התחום הדיגיטלי, עובר לשירותי ענן, עוד מעט אפילו כבר לא יהיו מחשבים בסניפים, אלא הכל יהיה בשירותי ענן. הפקדות של צ'קים כבר הכל נעשה דרך אפליקציות, ככה שאנחנו רואים לאן העולם מתקדם, וקיירוס גם ראו את זה. וקיירוס לקחו את זה כמה צעדים קדימה. אני רוצה להגיד לכם שהפיתוח של המערכת של קיירוס זה פיתוח שלקח בערך 17 שנה, הוא היה פרק זמן של כמה שנים בניסיון, ויצא לפועל בשנת 2014, וקיירוס בעצם הראשונים שלקחו את הרעיון הזה ומימשו אותו למשהו אמיתי. אין עוד חברה בעולם שעושה מה שקיירוס עושה, וברגע שקיירוס עוד שנתיים תהיה כבר 11 מיליון, הם בעצם יהיו מונופול, שאנשים רק יתחילו לחשוב על זה, קיירוס כבר בעצם תשבור את השוק. ותחשבו איזה עסק מדהים זה. תחשבו אני אתן לכם דוגמה שלמשל חברת פייסבוק, וזה היה הפרסום של זה, רצו לקחת שטח של 130 דונם, להמיס אותו בחוות שרתים בעלות של $1.5 מיליארד. אם הם היו באים לקיירוס בעוד שנתיים, קיירוס הייתה יכולה לספק להם את זה ב5 דקות בלי מאמץ בכלל. למה? כי כבר קיים התשתית. התשתית הזאת היא קיימת בכל העולם, בכל המדינות בעולם בעצם. ולכן היא הייתה יכולה לעשות את זה ממש ברגעים ספורים, בלי הקמה שהייתה לוקחת שנים. וזה בעצם הכוח. עכשיו, ככה בגדול, למי שרוצה לדעת מה קורה אם אני אכבה את המחשב, המידע שיש לי למחשב, איך הם יקבלו את המידע ומה יעשו, אז אין לכם מה לדאוג, קיירוס חשבו על כל הפתרונות. יש פה עניין שהמידע הזה מוצפן ומשוכפל בעוד 100 מחשבים בעולם, זאת אומרת וגם באזורי זמן שונים, זאת אומרת שאם קיבלתם את המחשב לא קרה שום דבר, המידע גם רץ בתנועה מעגלית, המידע יעבור למחשב אחר, וקיים בשכפול בעוד 100 מחשבים, ככה שתמיד יהיה גישה למידע והמערכת הזאת לא תיתקע. קיירוס דאגו שתמיד יהיה גיבוי. אז אתם צריכים לשאול את עצמכם, חברים, האם אתם יכולים להתרגש מליצור שיפור בחיים? האם אתם זקוקים לקצת יותר? תחשבו רגע, באמת כמה אנשים, גם בישראל, קשה להם לסגור את החודש. כל שקל שיוצא להם מהכיס, הם חושבים פעמיים אם הם יכולים, אם הם לא יכולים. אני יכול להגיד לכם שגם מי שלא איש מחירות הצטרף לקיירוס, והיו לי הרבה מאוד משפחות כאלה שבקושי סגרו את החודש, אבל שמעו לעצה שלי והצטרפו לקיירוס, ופתאום נפתח להם חמצן. זה כאילו שבן אדם שמתחיל לטבוע, פתאום אין לו כבר אוויר והוא מרגיש שזהו, אין לו כבר בעצם יכולת לקום על הרגליים. זה פשוט כאילו נתנו בומבה של בלון גז לריאות, ופתאום נכנס אוויר, ופתאום אתם תרגישו שקל לכם, ופתאום תרגישו שהמחשבים שלכם קונים לכם את הקניות בסופר. ואני אומר לכם, חברים, עם יד על הלב, זה פשוט עובד. אני ניסיתי למצוא, שאני הצטרפתי לקיירוס,
לא עניין אותי מה דיברו באינטרנט, ולא עניין אותי מה דיברו בכתבות, ולא מעניין אותי מה אנשים מבחוץ אמרו. אותי עניין מה אנשים מבפנים אמרו, ואני ניסיתי למצוא אנשים מתוך קיירוס, שיגידו לי שהעסק הזה לא עובד, ולא מצאתי אפילו אחד, כולם אמרו לי עסק מצוין. וניסיתי למצוא בעולם, והתכתבתי עם אנשים בעולם, תגידו לי שקיירוס לא בסדר, וכולם אמרו, אבל מה אתה רוצה? זה עסק מצוין, הכל פורח, הכל טוב, למה שנשקר לך? אז אני אומר, אם כל כך הרבה אנשים מרוצים, ואף אחד לא מתלונן, אז העסק עובד. אם העסק עובד, אז אני מצטרף פנימה לעסק הזה, וברגע שאני ראיתי שהעסק עבד בעצמי, ואני ראיתי שאני מקבל כסף, נכנסתי לזה בשיא הכוח, והגעתי לדרגה גבוהה מאוד ב9 חודשים. אז אם אתם מכירים 2 אנשים עד 3 אנשים שמחפשים הכנסה נוספת, אני בטוח שאתם מכירים הרבה יותר מזה. ואם אתם מסוגלים להזמין אנשים לצפות במצגת הזו, אני גם חושב שזה לא בעיה, כי מי לא רוצה לדעת איך הוא יכול להרוויח בכל מצב. אז חברים, הצלחה זה לא עניין של מזל, לא צריך לחכות למזל, הצלחה בוחרים, יש לכם פה הצלחה, ומה שאתם צריכים לעשות זה רק לבחור בה, ואנחנו מזמינים אתכם לבוא ולהיות חלק מהארגון המדהים הזה. אוקיי חברים, אני פתוח לשאלות כרגע, נעבור עליהם קצת ואני אענה לכל אחד. חברים, מה שאני מבקש רק כרגע, אל תרשמו כרגע שאלות, כי זה מקפיץ לי את הצ'אט. אני רוצה רגע לעבור על השאלות ואני אענה אחד אחד. ברגע שאני אגיד לכם לרשום לי שאלות חדשות, אחרי שאני אסיים לענות, אבקש מכם לרשום שאלות חדשות. כרגע אני אתייחס לכל שאלה ושאלה. שרון, הדרגות אני חושב זה מה שראית במצגת. המצגת הזאת היא מוקלטת ואני אעביר לך אותה, שיהיה לך אותה גם עוד פעם ותוכלי לצפות בה שוב ולהבין את נושא הדרגות. אם משהו לא יהיה ברור אני אשמח לענות לכם באופן אישי. אוקיי, מוטי שואל, ברק, יש לי שאלה מקצועית שאף אחד לא ענה לי עליה עד עכשיו. אוקיי, אשאל אותך בסוף המצגת, הכתבה בדה-מרקר עושה המון רעש, חיפוש ראשון בגוגל מופיעה. אוקיי, חברים, אני מתייחס שנייה לכתבה בדה-מרקר. אני הייתי זה שבנה וייסד את קבוצות ההסברה למיניהם, ואני עשיתי את זה אך ורק לטובת המצטרפים החדשים שקשה להם לבוא, ובעצם הם לא אנשים טכניים, לא כולם באים מעולם של המחשוב, והם בעצם קשה להם אולי בעניינים טכניים לענות לכל מיני מתעניינים על שאלות שיש להם. ולכן אני הקמתי קבוצות הסברה. מסתבר שהקבוצות הסברה האלה עשו עבודה מצוינת, אבל יחד עם זו אין טוב בלי רע. ויש לפעמים אנשים, גם אנשים רעים, שבעצם נכנסו פנימה לתוך הקבוצות וניסו להפריע להתנהלות התקינה שהייתה בקבוצות ולשיח הנעים שהיה בקבוצות, ופשוט ניסו להפריע וניסו, מה שנקרא, היו כאלה שהם חשבו שהם הגואלים של עם ישראל והם באים להזהיר את האנשים מפני פירמידות ודברים, אז אולי הם נכוו בעבר מדברים אחרים והם עכשיו פורקים את התסכול שלהם על הקבוצות הסברה שלי. אני באמת דאגתי, כמו שאני עושה עכשיו, לענות לכל אחד וכל אחד על השאלה, אבל עד גבול מסוים, הגבול הוא שפשוט לא להפריע להתנהלות של הקבוצה, לא לאיים, לא לדבר לא יפה. אני יכול להגיד לכם שהיה בחור, יש לי אגב צילום אצלי, יש לי תיעוד של מה שהוא רשם לי אחר כך, היה בחור בקבוצה שהפריע לקבוצה והחלטתי להוציא אותו. ואחרי שהוצאתי אותו מהקבוצה התפרסמה כתבה בדה-מרקר. ביום אחרי הכתבה הבן אדם עשה טעות חייו. מה הוא עשה? הוא שלח לי הודעה בוואטסאפ. בהודעה היה כתוב, אתה זוכר שהוצאת אותי מהקבוצה? מזל שיש לי חברים בתקשורת,
שעובדים איתי או משהו כזה, ומה שנקרא פניתי לכתבים, וזה בגלל שהוצאת אותי מהקבוצה ובלה בלה בלה, או כאילו ניסה זה. אוקיי, אמרתי יופי. אמרתי לו, עכשיו אני לוקח את מה שרשמת לי, אני מבין שמדובר פה ביצר של נקמנות, וזה מה שהוביל אותך לבנות לכתב, לא דברים אחרים. אז אם יש לך חבר שהוא כתב, וזה מתוך יצר נקמנות, החליטו לעשות כתבה, שכביכול אמורה להיות אובייקטיבית, אבל אני מיד אסביר לכם גם למה היא לא הייתה אובייקטיבית, למרות שהכתב אמר שכן, אבל עובדתית אני אגיד לכם למה היא לא הייתה אובייקטיבית. פורסמה הכתבה, ושאני אמרתי לו שאני הולך לפרסם, הוא התחנן, מה שנקרא, ממש התחנן, כמעט בכה לי בטלפון שאני לא אעשה את זה, שגם המספר טלפון שלו הופיע והכל, ואני פשוט ריחמתי עליו וויתרתי לו. אבל אני יכול להגיד לכם שגם דיברתי עם אותו כתב, ואני אסביר לכם את כל הדברים שבעצם לא נכונים בכתבה. קודם כל, הכתבה הזאת היא כתבה מגמתית וחד צדדית, הכתב בעצם טוען שלא. עכשיו אני אסביר לכם למה היא מגמתית ולמה היא שקרית אפילו. קודם כל הוא שם בלוגו שם את הציור של פינוקיו עם האף הארוך, אז אתם יכולים לדעת שפינוקיו ברגע שגדל לו האף הוא משקר, אז זה בעצם הוא ניסה להכניס לנו את זה רק בציור, בתת מודע, שכבר ייכנס לנו לראש, שמי שייכנס לכתבה כבר יהיה לו איפשהו בתת מודע שעובדים עליו. דבר שני, הוא לא ציין בכתבה כמה דברים, הוא לא ציין בכתבה שהם מרוויחים בכל מצב 150% בלי שנצרף אף אחד. משום מה הוא התעלם מהעניין הזה, מהנקודה הזאת. והוא התעלם מהרבה מאוד דברים, אני יכול להגיד לך שהוא ראיין בכתבה אנשים שהם בקושי נמצאים שבועיים שלוש בחברה, שהם בעצמם עוד לא הבינו איפה הם נמצאים, הם בעצמם עוד לא הוציאו, לא משכו כסף, הוא דיבר איתם, והם התחילו לגמגם, והיה לו נוח, היה לו נוח לבוא לאנשים החלשים, לאנשים שעוד לא ממש יודעים מה זה, ולראיין אותם ואפילו להקליט אותם. למה הוא לא פנה אליי? למה הוא לא פנה לבכירים כמו יוסי, כמו אלכס? למה, אוקיי, אולי הוא פנה והוא רשם כמה שורות, אבל הציטוטים וההקלטות זה מכל מיני, מה שנקרא, מתחילים. וכל הכתבה הזאת הייתה כתבה מגמתית ולא נכונה, והוא אפילו נזהר, הוא פרסם שם איזשהו משהו על איזשהו מהנדס שבדק וכל מיני זה, לא פרסם את השם שלו בכוונה, כי הוא לא רצה שהוא יהיה חשוף לתביעות מצד קיירוס, ובאמת שקיירוס כמעט עמדו לתבוע את דה מרקר, וברגע האחרון איפשהו למזלם, בסוף לא היה איזה צורך, כי בסופו של דבר זה רק עשה פעולה הפוכה. כל הכתבה הזאת, גם אם הייתה שלילית, הביאה ים של מצטרפים שכבר פשוט זה התפוצץ. לא היה אחד בארץ שכבר לא ידע מה זה קיירוס, וזה הביא, הכתבה הזאת בסופו של דבר עשתה רק תועלת. אז אני מאחל לעוד הרבה כתבים שיעשו עלינו כתבות, גם אם לא הכי טובות, אנחנו נתמודד עם הכל. ויותר מזה, אני יכול להגיד לכם שאנשים שניסו להעלות פוסטים בתוך האתר של דה מרקר, כל מה שהיה חיובי, דה מרקר מחקו, הורידו והשאירו רק את השלילי. אז זה כבר נותן תשובה מה זה העיתונות שלנו פה בארץ. אוקיי. מאיפה בא הכסף לבונוסים ומה נכנס לחברה? אוקיי חברים, אני רוצה שתבינו, החברה מתגמלת אותנו יפה, זה נכון. החברה מקבלת פי 10 מהחברות, מהצד השני של המטבע, פי 10 על כל ג'יגה שהם בעצם משלמים לנו. זאת אומרת, אנשים יבואו ויגידו, אוקיי, אבל יש את אמזון, למה הם לא לוקחים שטח אחסון מאמזון, ולמה הם לא לוקחים שטח אחסון מפה ומשם? אז נכון, העלות של השטח אחסון זה סנטים בודדים, אבל לא מדובר פה על העלות של השטח אחסון. מדובר פה על הרעיון עצמו, על ההצפנה עצמה. תחשבו שיש לי ביד, חול ביד, ואני עכשיו בעצם, החול זה המידע. עכשיו ברגע שהיד שלי זה חוות שרתים, יש לאיפה לבוא, יש לאיפה לפרוץ, יודעים שכל המידע נמצא ביד, אבל אם אני אפזר את החול לרוחות השמיים,
והתפזרו גרגירים, כל גרגיר כזה זה מידע, וברגע שהכל מתפזר, אין לאף אחד יכולת טכנית, גם אם הוא יהיה האקר הכי מושלם בעולם, לבוא ולהגיע לכל המידע הזה. מידע הזה זה בעצם מידע של מפתחות קידוד שמתפזרים בכל העולם. תחשבו שיש לכם כספת עם הרבה מאוד מפתחות ואתם מפזרים את המפתחות של הכספת בכל העולם, אין אפשרות בעצם שתהיה גישה לכספת. אז פה מדובר על כספת של מידע, מדובר שכל גרגיר כזה זה בעצם מידע, ולא ניתן בשום אופן להגיע למידע ולפרוץ אותו. והמערכות של קיירוס זה מערכות מה שנקרא מאוד מאוד מתקדמות, יש שם איזשהו אלגוריתם מאוד מאוד חכם, שיודע כמו שידע לפרק את המידע, יודע לחבר את המידע, וזה מערכת סגורה, היא לא ניתנת לפריצה, ומי שינסה לפרוץ גם המערכת לפעמים תנטרל את עצמה, ומכאן לפעמים אתם רואים גם שהאתר פתאום לא עובד, אז חלקים מסוימים ממנו לא עובדים, לא כל האתר, לפעמים תלוי בניסיונות, יש הרבה ניסיונות פריצה, וזה חלק מהמערכות הגנה שלהם. אוקיי. כמות השטח שאתה מקצה לקיירוס, לפי כמות השטח משלמת לנו כסף, זה בקושי מנצלת עד עכשיו כמה מגה ביטים בודדים. אוקיי, הבנתי. החברה בעצם, מה שהיא עושה, היא כרגע בונה תשתית, המערכת לא עובדת כרגע באופן מלא, אבל מה שהיא עושה כרגע זה הקמת התשתית, והתשתית הזה, זה הצינורות בעצם, שברגע שיגיעו למיליון משתמשים, המערכת כבר באמת תהיה הרבה יותר אקטיבית ותתחיל לפעול. ומאיפה יש להם את הכסף? כי חברות משלמות מראש. חברות משלמות מראש, חברות שמאמינות בדרך, מאמינות במה שהם יקבלו, משלמות מראש, וברגע שהמערכת הזאת תהיה מוכנה, היא תהיה הרבה יותר אקטיבית. זה לא שהמערכת כרגע לא פעילה לחלוטין, להפך, היא כן פעילה, אבל היא לא צריכה להיות פעילה באופן מסיבי כזה, כמו שהיא תהיה ברגע שיגיעו למכסה, וברגע שהמערכת תהיה הרבה יותר אקטיבית. עכשיו אני רוצה שתבינו, אנשים לפעמים שואלים איך יכול להיות שבחיבורים של כל כך הרבה מחשבים האפלוד יכול להיות איטי, התגובה יכולה להיות איטית, אז תקשיבו, בגלל זה מדובר פה בחלקיקים, מדובר פה במידע מאוד קטן, בחלקיקים, בשברירים של מידע. ככה שלשלוף מידע זה בדיוק מאית השנייה, המידע עצמו הוא לא שוקל הרבה, זה מדובר פה בכל מיני ביטים של מידע, מדובר פה במפתחות קידוד, לא מדובר פה בסרט של, לא יודע מה, שליחות קטלנית 3. מדובר פה במידע שהוא מידע קליל, כמעט חסר משקל, אבל המידע הזה זה מפתחות, ובלי המפתחות האלה אי אפשר להגיע למידע, זה בעצם המערכת הגנה. ולכן ברגע שינסו לפרוץ, המידע עצמו, תקחו לדוגמה חברה מסוימת, היא לא תיתן את המידע עצמו של החברה עצמה שהיא תישמר באופן הזה שאני דיברתי עליו. אבל מה שכן ניתן גישה למידע זה אותם מפתחות קידוד, ובלי המפתחות קידוד האלה אי אפשר להגיע למידע. ולכן פה בעצם יש את העניין הזה של המערכות של קיירוס שיודעות בעצם לעבוד ולפזר את המפתחות קידוד. אגב, יהיו כמה לבלים, כמה רמות, יש חברות שזה גדולות, תאגידים ענקיים שזה מפתחות קידוד, יהיו חברות בינוניות שזה מידע עצמו שיתפזר לחלקיקים, המידע עצמו כמובן עם הצפנה, יהיה גם בלי הצפנה, יש כל מיני מערכות שקיירוס בונה ובהתאם לחברות קטנות, גדולות, בינוניות, וכל המערכת הזאת תתחיל לעבוד. אמרתי עוד פעם, ברגע שהם יהיו כבר מיליון מחשבים, הם כבר בעצם מתחילים להיות הרבה יותר אקטיביים. אוקיי. מה עם הטלפון והמודם? למה זה מתעכב? אז חברים, אני יכול להגיד לכם שקיים טלפון, קיים מודם, קיירוס כבר יש להם מחסנים מלאים בכל הציוד הזה, וכרגע מה שהם רק מחפשים זה בעצם לסגור את כל הנושא של הספקים, של השירות. אני יכול להגיד לכם שמי שיהיה לו טלפון כזה והטלפון, המכשיר שלו יתקלקל,
יבוא נציג עד הבית שיקח ממכם את המכשיר, יביא לכם באותו רגע מכשיר חדש. אתם לא תצטרכו להתעסק עם אותו מכשיר, לחכות. ונדרש פה בעצם עניין של לוגיסטיקה, כרגע זה רק מתעכב על העניין הלוגיסטי, אבל ברגע שזה יחזור, קארוס גם הוציאו במערכת back office שלהם גם income store, שזה קשור למערכת הזאתי, וחכו, לאט לאט הכל ייבנה והכל יהיה, וגם הטלפונים יגיעו, ונוכל להתחיל לשווק אותם. קובי, עוד פעם, מה השאלה שלך לגבי 10 מחשבים בבית? אם יש לך, קיירוס נותנת אפשרות לשים עד 6 מחשבים על אותה כתובת IP. בעצם הם לקחו משפחה ממוצעת ואמרו שאם בני המשפחה רוצים להתחבר, אפשר עד 6 מחשבים על אותה כתובת IP. כל מחשב זה יוזר נפרד, זה אימות נפרד, ולכן אין עם זה בעיה. מי שבכל זאת להוסיף עוד, שיוסיף עוד כתובת IP. עוד כתובת IP זה יכול להיות, אני יכול לתת לכם דוגמה שהכי משתלם לדעתי לעשות, פשוט לשים איזשהו מודם סלולרי, איזשהו כרטיס סים סלולרי שאתם בעצם יכולים להתחבר אליו ולגלוש. אוקיי חברים, אני אחכה לעוד כמה שאלות. יוסי, אני הסברתי את הנושא של הדרגות עומק, יכול להיות שאולי הצטרפת קצת יותר מאוחר, אז המצגת הזאת היא מוקלטת, ואני אשלח לכם אותה ותוכלו לחזור ולראות. טוב חברים, בעיקרון הימים של המצגות זה ימים ראשון, שלישי וחמישי בשעה 10. אני מתחיל בזמן, אני מבקש שמי שמגיע יגיע בזמן, על מנת שיוכל ליהנות מכל העניין ולראות. יש לכם, מי שירצה כמובן להצטרף לאחר שצפה במצגת, מוזמן, ואנחנו נשמח שתהיו חלק ממשפחת קיירוס, ושיהיה לכם ערב טוב חברים, סרטון מוטיבציה קצר, ונתראה במצגת הבאה.